אנחנו משאל עם ערוץ 20, אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים, לא עם הפרשנים, אני לא מבין למה זה כל כך מסובך, למה אנשים לוקחים כל מיני אנשים שיסבירו אולי אם אפשר לומר ש... יש פה תשובות ברורות, העם בתל אביב, נחלת בנימין, מדברים אמת, ישירות, תוצאות ברורות, לא צריך לצחור סחור. ואמרו לי תמיד, אתה שואל את השאלות המסובכות על הממשלה בירושלים, נראה אותך, שואל אותם גם בתל אביב. אז הנה בתל אביב, ציון לממשלת ישראל, של בנט ולפיד, בין 1-10, איך הם מטפלים בקורונה ובכלל? מה אתה נותן להם על החודשיים שלושה שהם כבר באוויר? בין 1-10, ציון ממשלת ישראל בתל אביב, נחלת בנימין, בוא נראה מה כאן אומרים. משאל עם, מתחילים. מה שמך? שמי אבי. אב? אבי. אבי, ואני גם עודד, נעים עוד. היי עודד. תשמע, שאלה קטנה, אני לא אוהב, אתה יכול ללכת, הטרדה קטנה, הצקה. אנחנו פה עם ממשלה חדשה, אנחנו צריכים לבקש מהנושים ציון בין 1-10 לממשלת ישראל החדשה, איזה ציון נותנים להם בינתיים על השלושה חודשים הראשונים? 8. כאילו, טוב. כן. לא רע, אתה חייב צריך להסביר גם למה אתה נותן 8. חייב. לא, אתה יכול להשתדל. נראה לי שהם עושים עבודה טובה. כן, בסדר, העסק נגמר, הקורונה, השריפות קובו, העסק... קובו, אני לא יודע, אתה יודע. שגם לא, הכל טוב, אז נראה לי שהכל הולך טוב, הקורונה כבר היה לך, הכל נראה לי פיקס. קורונה היה לכולם, כן. אבל כאילו אתה אומר הכל פיקס. טוב זה טוב. שמונה זה לא הכל פיקס, אתה יודע. הרוב, הרוב פיקס. יש מה לעבוד. אבל יש מצב טוב. כן, לי טוב. לך טוב, לי טוב. כן. מה איתך, הכל טוב? כן. אתה נותן 8? כן. איזה משפחה מאוחדת. אני אעביר את זה הלאה, אבל. קדימה. תודה רבה לך, יקירי. אני אעביר את זה הלאה, 8. 8 כי הכל טוב. 8. כי לך טוב. 8. לקראת 10. כל הכבוד. תודה. תודה רבה. בוא. בוא, מה שלוחה צדיק. דוד שלי פה, זוכר, ריאנת אותנו. אני סיפרתי לך שאני צופה את התוכנית שלך הרבה בערוץ. תזכיר לי שמך שכחתי אבל. גל אהרוני. גל אהרוני, נו. אני צופה את התוכנית שלך עם אשתך בערוץ הדת. כן, ערוץ הרבה דתי, יש לנו הרבה דעות סדת. גם בערוץ 20 וגם בערוץ 97. כל הערוצים שיש, הכל. אני מאוד אוהב את התוכנית שלכם. אני אעביר לה, אני אגיד לה את זה. באמת, אני מאוד אוהב. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אבל... מה שאתה רוצה, חושב. הממשלה החדשה. תן לי ציון בין 1-10 לתפקוד של הממשלה. אני לא אוהב פוליטיקה, אני יותר... גם אני לא. אני יותר אוהב את הדת. גם אני אוהב. אני חושב שזה צריך להיות לא חדשות פוליטיקה, חדשות הדת. לא, אתה צודק בכל... אני רק... לא... אין לנו ויכוח, אין לנו ויכוח. אתה רק שומע שחיתויות, גנבות. אין לנו ויכוח, אח שלי, אני... אני גם לא יכול להכניס את עצמי במקומה. אסור לך ואתה צודק. רק ציון בין 1-10. 6. תסביר לי, אתה אומר סתם צי... תגיד למה, אתה סתם זורק לי מספר? כל הזמן שאני פותח את החדשות, אני רק שומע שמישהו גנב מהשני, שמישהו מעל את השני. לא, אבל הממשלה החדשה, של בנט ולפיד. בנט ולפיד נשמע יותר טוב. נשמע... כמה? נשמע יותר טוב, לא יודע, מעלה את הציון 8, אני עדיין... אבל תגיד למה, תסביר למה 8? כי, לא יודע, בנט קצת יותר משכנע שאני רואה בטלוויזיה את בנט, אבל אני עוד פעם אומר לך, אני לא אוהב את הפוליטיקה. מי, עזוב, מי אוהב... פוליטיקה. מי אוהב פוליטיקה? זה שאלה רטורית, אבל אם אתה אומר 8 בנט, אז אני מעביר לו את זה הלאה. שהוא טוב, הוא עושה עבודה טובה. לבינתיים כן, יש... אתה מבסוט, אין קורונה, אין כלום, הכל פיקס. לא, אני שומע דווקא שמדברים דברים טובים עליו. מי מדבר? האנשים בחבר'ה פה, ברכיות. כן, עד היום שמעתי דברים טובים על בנט. מי אמר? דדון? דדון, מי אמר? לא, מי? מי אומר עליו דברים טובים? חברים. בוא נשמע, אם אמר... מה שמך, אדוני, מגבירתי? צופיה. צופיה, מה את אומרת ציון בין 1-10 למשלת בנט לפיד? בין 5-6. זה פחות, אז בוא תשמע, הוא אמר 8, בוא נראה למה 5-6. 5-6, 5. חמש. אני מדברת על החדשה. היא מדברת על החדשה, חביבי. היא תסביר לך, היא תסביר לך. היא מדברת על החדשה. כי לדעתי, היא לא מתפקדת, היא לא מקבלת החלטות, הם מחליטים לא להחליט כל הזמן. מה, הנהגה, אין שם ניסיון, מה? גם אין שם ניסיון, גם יש שם 8 מפלגות שכל אחת מושכת לכיוון אחר. אז לא שוס. ממש לא. ממש לא. הייתי שמחה אם היו מסתיימים ימיה של הממשלה. עד כדי כך. כן. זה לא קצת, אתה יודע, זה נוקב. לא. זה מה שאני מרגישה, אם אתה שואל אותי. שזה לא עובד. זה לא עובד. אבל למה, כי מה, הכל נראה לי רגוע.
מעל פני השטח, כשזה תוסס מאוד לדעתי מתחת לפני השטח, הם מצליחים איכשהו להסתיר, לטשטש, לרמות. את אומרת לרמות, זה דברים קשים. מה עם ההסכם עם מנהלי בתי החולים? יש מה, אין הוכחה שהוא אמר את זה, זה סברה, זה שמועה. אני לא מאמינה שמנהלי בתי חולים היו מסכנים את השם שלהם, אם לא היה שום דבר בעניין. בקיצור, אנחנו במצב של 5, שלא כך טוב. מאוד. טוב, אני אעביר את זה הלאה. טוב. אני אעשות, אם הדברים ברורים, אני אעביר את זה הלאה. לי אין בעיה. טוב, אני מודה לך מעומק הלב. תודה רבה לך, צופיה. שמעון, הסיפור של הממשלה החדשה של בנט לפיד, אנחנו אמורים לתת לה ציון בין 1-10. רק שיעזרו לדתיים. עזוב רגע, איזה ציון אתה נותן להם? אני נותן לו 50%. חמש? חמש. למה? איך ירדנו לחמש? מה קרה? אני... הוא לא מרכיב את כל ה... הזה, הוא צריך ל... אתה מדבר עברית, נכון? מדבר, כן, קצת צרפתי, קצת עברית. טופר פרנסה? וואי, וואי. אז למה חמש? למה? פה כבר סנג? סנג. פורקווה סנג. זהו, זה, זה... לא טובים. לא מבסוט. לא שאני לא מבסוט. הוא רוצה לזרוק את החילות, את הדתיים. אז הדתיים מה עשו? הם מקבלים תקציבים מארצות הברית והכל, אז תן להם לחיות כמו שצריך. אז בגלל זה אתה לא אוהב שלו עם החרדים, אבל זה ליברמן, זה לא בנט. כן, כן. אני... זה מה שאני יכול להגיד לך, זה... שמע, אמרת דברים כמו עוקבים. כן. אני יכול להעביר את זה הלאה? מה שמך? דודי, מנשה. איזה שם יפה. תקשיב, אנחנו רוצים פה עניין עם הממשלה החדשה, נותן לה ציון בין 1-10. תן לי את המספר שאתה חושב. I don't speak Hebrew. היינו עכשיו בחייך. לא, מספר, אין לי שום עניין בפוליטיקה. סתם מספר, זורק מספר, מה? בבדיחה. 7. תגיד, אבל למה 7? מה, למה 7 מכמה? סתם תורך לי מספרים, תגיד למה. למה כמה? לא, אין לי. למה אתה אמרת 7? לממשלה תגיד למה 7. עודד, אתה מלחיץ אותי. אבל למה 7? אתה רוצה חיבוק? לא, אני רוצה חיבוק. לא, אתה חולה, אתה תדביק אותי. לא, חס וחלילה. תגיד לי, למה 7? בוא נחבק אותו. למה 7? לא, אין לי שום... פוליטיקה ו... אבל למה אמרת 7? אבל למה אמרת 7? כי הלחצת אותי. לא, אבל 7 כאילו כמעט, הממשלה כמעט טוב. כי זה לא, אתה לא יודע איפה הם עומדים. נשתהי, נשתהי, זה עוד לא לגמרי עובד. בדיוק. אוקיי. מה שמך? דודי מנשה, שנייה, מה שמך? אסף מנחם. אתה מנחם והוא מנשה. אסף, גם הממשלה, 1-10, סתם, תן, אל תחל, לא, אני אדם נחמד, תן לי גם מספר. אני אהיה קיינד. תגיד, נו. 4. היי! אמר להם 4, למה 4? לא, אבל זה לא אינדיקציה, זה לא אינדיקציה, זה לא אינדיקציה. תגיד, למה, אבל למה, תגיד למה, אבל תגיד לי למה! לא, כי אתה מערוץ 20. אבל למה 4? בערוץ 20, אומרים את האמת, לא, זה פשוח. עזוב את זה, למה 4? כי הם לא מתפקדים. למה אתה אומר? אבל מה זה חשוב? לא, חשוב לי לדעת, נו. לתת להם זמן, זה לא פייר. אבל למה לא מתפקדים? לא, אבל כבר 3 חודשים, למה לא מתפקדים? לא, עוד לא, 3 חודשים זה לא מספיק. אבל למה לא מתפקדים? כי הם מבולבלים עם עצמם, מה? איך אתה יודע, מי אמר לך את זה? מורגש, מרגישים את זה. שמה? חבל להרחיב. למה? מה אתה מתבייש לי עכשיו? לא מתבייש, לא מתבייש. אז למה תגיד למה ארבע? אתה מדבר איתי כאילו, אתה מדבר חופשי. לא, חזור לעבודה, חבל להכין. אתה מדבר בפחד, דבר רגיל. לא, פחד זה הדבר האחרון שלו. אז דבר חופשי, אל תפחד. זה לא אינדיקציה, זה לא אינדיקציה. כן, אינדיקציה, יש כבר איזה, עושים קורונה, מה? זה לא שחק, אנחנו משחקים את המשחק. בממשלה עכשיו לא יעבוד. למה? לא משנה. למה? פתאום הוא התחיל לדבר, היה כזה נחמד, לא, לא רוצה לדבר איתך, פתאום התחיל לדבר איתך. מנשה, מה, למה? דודי. לא, מנשה משפחה. מנשה, אני דודי. טוב, דודי, למה? לא, כי אין זמן, כאילו, רק התחילו את העניינים. מה התחילו כבר, תראה, יש קורונה, בלגן. אני אומר, רק התחילו את שריפות. זה לא קשור, קשור לממשלה, לא קשור. מה, השריפות קשור לביבי? לא, לא קשור לממשלה. אני אומר, אבל לא משנה מי יהיה בממשלה, לא משנה מי יהיה בפוליטיקה. היום, במצב של היום, כולם מבולבלים. אני רוצה לדעת... כולם מבולבלים, מחוסנים, לא מחוסנים. מסכים? אתה מחוסן? אני לא צריך, יש לי חליתי. לא, זה לא קשור. מה זה לא קשור? חלית מזמן. חליתי שלשום. אז אתה... לא, אני לא מדבק. אני חליתי שלשום, אני רק ככה... מה, אתה פחד ממני כי חליתי? יש לי רק נוגדנים. בגלל זה אני אומר, כולם מבולבלים, יש פה בלבול. בוול. אתה יודע מה זה בוול? מה זה בוול? מגדל בבל. בבל. אז יש פה בלבול, אתה אומר? הרבה בלבול. כן, לא משנה במה פוליטיקה. שורה תחתונה. אנחנו נחזור... רגע, טוב, אתה יכול להעביר את הפרסמות? בחזרה על הפרסמות. עשית איזה כזה קצת יבש, תעביר אותה לפרסמות. פרסמות, חברים. איזה אנשים כבר... תעביר את הפרסמות!
לפרסומות. איזה דודי בנש. חזרנו הפרסומות, אנחנו עם משאל עם, אנחנו עם תל אביב, העם תל אביב, הוא יודע את התשובות האמיתיות. והפעם אנחנו נזזו אלבו לגבי הציון לממשלת ישראל החדשה. איזה ציון נותן לבנט בין 1 ל-10? לממשלה שלו? לממשלה שלו, אולי לא הייתי נותנת להם אפילו אחד. זזו, למה? מה קרה? מה קרה? זה קשוח. זה קשוח, זה מזכיר לי כשהגענו לארץ. עם מרוקו. עם מרוקו. איך אני יודע, אני מכיר אותך, נו. מאיפה אתה מכיר אותי? אתה לא מכיר אותי. אם אני אגיד לך את הסיפור שלי, אתה צריך שעתיים. לא, אני צריך 5 דקות עכשיו, אני לא עושה. 5 דקות. למה אבל 1 או 0? למה? כי הם הבטיחו כל כך הרבה דברים, וחשבנו שהנה יביאו את המשיח ואת האריה. שינוי, שינוי. אריה מהזנב. שיהיה שינוי. אבל לא קרה שום דבר. לא שומעים אותם, לא רואים אותם, עד שהם יוצאים, אז מאיימים עלינו, או שאומרים דברים שלא... שאין... כן. אנשים הפסיקו להאמין, בכלל לא רוצים לדעת מה זה ממשלה. אני הייתי מעדיפה שיקחו בן אדם נורמלי, יתנו לו מזכורת כמו שצריך, ויגידו לו תנהל את המדינה. את אומרת שפשוט את מוכזבת אכזבה גדולה. כן. וואו, אבל תשמעי, את באת ממרוקו. אז מה אם אני ממרוקו? לא, שמה בטח... אני עבר עליי מספיק שמה. אני לא רוצה לחזור לזה. לא, חס ושלום. אתה רוצה להגיד משהו לבנט במרוקאית? למי? לבנט, תגיד לו משהו במרוקאית? לבנט, שאני מרוקאית, כן, אני מרוקאית. תגיד לו משהו במרוקאית. במרוקאית. חסר עליק יא בנט. חסר עליק, כאילו אכלת, אכלנו אותה. חסר עליק יא בנט. חסר עליק. אהבנו אותך. מה נהיה לך? מה קרה איתך, נכון? אהבנו אותך. חסר עליק. ובגדת בנו. הנה, נסוע עכשיו למרוקו, יאיר נסע למרוקו עכשיו. כשאני הייתי צריכה לבחור באובמה, בעל לי, משך לי את הניירות מהיד וכתב את מה שהוא רוצה. לא נתן לי. הבנת? לא. כמעט עשיתי טעות. בסוף ראיתי שהוא צודק. הפעם הבן שלי שכנע אותי לצביע בשביל בנט, וציפיתי למשהו אחר, וקיבלתי, אתה יודע מה קיבלתי. מה קיבלת? לא יפה להגיד לך. תגיד לי בסוד. לא. תגידי לי רק שנייה, אבל את מוכזבת... אתה בן אדם כל כך טוב. את מוכזבת ש... וכל כך יפה, והעיניים שלך, אומי גד. לא, אשתי, אשתי, היופי זה בא מאשתי. תגידי לי... אשתך, עזוב. תגידי לי, אז בעצם את מוכזבת שבנט... בחרת בבנט? את מוכזבת שבחרת בבנט? כן. ממש אכזבה? כן, אכזבה גדולה. כאילו, סידר אותך כאילו? כן. מרגישה נבגדת? נבגדת, כן. איך אני מביא לה את המילים לפה ככה? אני אומר לה מה להגיד. למה? אני לא מפחדת. אני הסתובבתי בכל העולם. אני הייתי 8 שנים ברפובליקה, הייתי... בכל זה, בגלל שהיה מפאי מתנגד, בעלי היה מנהל סניף של בגין אז, של חירות, כן? וכל עבודה שהוא קיבל, ופתח מפעל בסדרות, והיו שמים לו רגליים ממש, ואנחנו רצים אחרי העבודה שלנו. אני עברתי 17 מגורים, אם זה בארץ, דירות. אם זה בחוץ לארץ. הבנת? הגיע הזמן ששבי... נרוץ אחרי העבודה. הגיע הזמן שיהיה לך נחלה. שלא שייתן לילדים שלי... אני דוברת 5 שפות. כל הכבוד. הבנת? הכל בכוחות עצמי. אני עושה אומנות, אני תופרת מעולה, אני כל מה שאתה... הכל בזכות עצמי. ברוך השם, אני מאחל לך שתמשיכי לעשות בזה עצמך, שתמשיכי לעזור, להתפרנס בחרות. אנחנו מדינה שכל כך שאפנו לה, וברוך השם, אני חזרתי מניו יורק לא מזמן, גרתי שם עם הילדים, יש לי 3 שם ו2 פה, וכולם עשו צבא, כן? הבן שלי, עורך דין, הוא נתן 8.5 שנים מהחיים שלו, מתנה לארץ הזאת. הוא שירת בממרם, אתה יודע כמה שנים זה. הוא הלך ל... כל הכבוד. נו, איך קוראים לזה? כל הכבוד. זזו. עליית טנזניה. זזו, אני אעזור על הציר... שנתיים, בשביל המדינה. לא, אני כל הכבוד, אנחנו מעריכים אותך מאוד ושמחים מאוד. כן. וטוב מאוד ש... מה אתה רוצה, שאני אגיד לך שהממשלה טובה? לא, תגיד את האמת. אני אמרתי את האמת. אמרת 0, אני מעביר את זה הלאה. כן, תעביר אותו.
תעביר אותו. אני לא רוצה שבנט ייפגע רק. שאנחנו ניפגע, כן, והוא לא? לא, אם יגיד לו אפס. מה יקרה לו? הוא גם ככה יושב ככה, מפחיד שהכיפה תיפול לו. לא, אני לא רוצה לפגוע בו, אם האפס זה... זה ברור לך, שיגיד מה שהוא רוצה. אני... לא מפחדת. אני אמריקאית, יש לי אזרחות ישראלית, אבל אני אוהבת את הארץ שלי, אני רוצה למות בה, אני רוצה להביא את כל הילדים שלי, אני רוצה לחנך את הנכדים שלי פה. אז אני אעביר את זה. תעביר. נגיד שאמרת אפס. בטח, תעביר, שהיא גם מתקשר אליי. את נותנת לי גיבוי. כן. את אומרת אותו שאמרת. בטח, מה? מתקשרים, אומרים לך, עודד, עוד אפס אמרת. מה אפס אמרת? לא מפחדת. לא? לא, אני אגיד את זה. כן. אני אעביר את זה הלאה. אני רוצה שהוא ידבר איתי, אני רוצה להגיד לו בפנים. כן, הוא התקשר אלייך. כן, אני רוצה להגיד לו בפנים. מה? אפילו ראש מועצה שתמך בו וכולם, הוא עזב אותנו, עכשיו ישאיר אותנו נבחר. אפילו שאת תתקשרת, שידבר איתך, שיסביר לך. בגלל זה, הוא לא רוצה להיות... זזו, אני אעביר את זה הלאה, בסדר. תודה רבה. כל הכבוד לך, מאחל לך את כל הטוב שבעולם. מאחל לך רק אושר. תודה רבה. את יפה, את מקסימה. ואשתך... אני לא יודע מה היא עושה איתי, מה היא רצתה ממני, זכיתי. אני אומר לה את זה, תודה רבה, כל הכבוד. אדוני רגע, תעצור שנייה. מה אתה רץ? מה יש לך לרוץ? לגמר התיקון, מה יש לך לרוץ? מה שמך? אלון. אלון, שאלה קטנה ואתה הולך הלאה. אנחנו עכשיו עם ממשלה חדשה, אנחנו נותנים לציון בין 1 ל-10 לתפקוד שלה. אתה אומר 1 זה נמוך, 10 גבוה, וזה, ואתה הולך לתיקון שלך. 2.5? אין חצי, אני לא יכול חצי. אז 3. למה 3? אבל תסביר, אתה זורק מספרים, אתה לא נותן לי הסברים. אני לא מרוצה מההתנהלות של הקורונה והעניינים. למה לא? פשוט לא... יש בוסטר. כן, אבל לא עובד לי שם כל העניין, תחבורה, העלאת מחירים. אבל יש בוסטר. עזוב את הבוסטר, התחבורה, העלאת מחירים, העניינים, כל הדברים, שתייה קלה, הכל. שנייה, אבל יש את הדבר הזה שעכשיו הם הציעו שאתה יכול על מגיל 50 לעשות בוסטר לסרגה השלישית. מעניין, תקשיב, אבל אני לא יודע. לא יודעת כמה החיסונים האלה יעילים, ואז עוד פעם נצטרך לעשות עוד פעם בוסטר, עוד כמה חודשים. כל חצי שנה אתה עושה בוסטר. או לתינוק, או בוסטר ל... זהו, אתה מבין? זה בעייתי. כאילו, זה מבאס, אתה צריך ללכת. כן, צריך למצוא את זה בעתיד לאחר. אמרו לי עכשיו שזה... זה עושה בעיות מחזור, חמורות. אוקיי. אני לא רוצה להסתכן. זה קצת too much. אני אעביר את זה הלאה, שזה עושה בעיות מחזור. אז תשמעי, אולי ניתן את זה לאשתי, אולי קצת תירגע לה, אנחנו לא יכולים כבר. אולי זה דווקא טריק. תקשיב רגע, יש לי שאלה קטנה אליך, אבל באמת, בתקווה שעכשיו בא זן חדש אולי ממקסיקו, אז אתה תתחסן עוד פעם? לא יודע להגיד לך. כבר אמן חיסונים. כבר התחסנתי עכשיו, אבל... אתה בוסטר? לא, עשיתי חיסון שני. אתה צעיר. הייתי חולה גם, אז עשיתי חיסון שני עכשיו. רק אחד, אבל כי אתה חולה. לא, עשיתי אחד, ועכשיו אני עשיתי את השני. אך, היית גם אחד, גם חולה וגם שני? אתה מבין, אני... אתה קורונה מהלכת, אתה מפיץ פה חיידקים. לא, אני הכי שמור. נו. אבל אני לא יודע להגיד לך, באמת. זה פשוט לא בטוח, אף אחד לא יודע מה הוא עושה, כאילו אף אחד לא יודע מה הוא מזריק, אף אחד לא יודע כלום, אתה מבין? אבל אתה אומר שהממשלה מתפקדת יופי. פחות. לא, שלוש, שלוש. שלוש. אני יכול להעביר את זה הלאה? אתה מתקשרו, אתה יכול לאשר לי את זה? כן, אני יכול לבדוק את זה. שידברו איתי, אין לי בעיה. אתה אומר שלוש. בכיף, שלוש. עומד על השלוש. בוא, גם הם חדשים, צריך לתת להם שנייה, להבין מי הם. זה הם נעלבים, שאתה אומר להם ישר שלוש, אבל לא התחילו זה. אולי הם צריכים להתגלח, תן להם להתגלח 10-15 שנה, ועכשיו יהיה יותר טוב. בבקשה, אתה מבין? אם תן להם 4-5-7-8-9 שנים, הם יהיו יותר טובים. בוא נראה מה הם יוכיחו את עצמם, בוא נראה אם הם יחזיקו, אני לא בטוח עד כמה זה יהיה... כן, לא, מה? כמה זה יהיה על זה, בוא נראה. טוב, אני מעביר את זה הלאה. יאללה, נתראה. אתה היית מקסים, וגם את מקסימה, תודה רבה, כל הכבוד. חיכיתי לך, איפה אתה מוכר? מה שמך תזכיר לי? סרגי. סרגי, שאלה קטנה ואתה הולך הלאה, לא זו להפריע לך. ציון לבנט, משולת בנט בין 1 ל-10, לממשלה החדשה. ל-10, האמת הייתי נותן משהו באזור 5-6. או 5 או 6, לא, או 5 או 6 אני צריך. או 5 או 6? אתה לא יכול לתת לי, או. מדויק. אז 6 למען המטרה הטובה שלו, שהוא רוצה לעשות דברים טובים. 6 כאילו זה לא כזה ציון גבוה, אתה רואה 6 כאילו, המטרה הטובה זה 10. אני לא, אין 10, אף אחד לא מקבל. 9, 8, למה 6? אז תסביר למה 6. כי המצב לא לעניין מה שנקרא, תראה, אתה... יש בוסטר. מה זה? יש בוסטר. אני לא סומך על בוסטר ולא על שום דבר. בקושי על 2 מתוך 3 חיסונים אני סומך. אתה עוד מביא לי את השלישי. בנט הביא את הבוסטר, אתה לא יודע, אבל בנט הביא את הבוסטר. יש לך אישה, יש לי ילדים בבית וזה, אתה רוצה לדאוג להם בסוף השבוע, אתה רוצה את הטוב. אז הוא הביא את הבוסטר. יש לך ילדים, זה בעייתי. אז הוא הביא את הבוסטר. אני לא סומך, את אמרתי לך, בקושי על 2 אני סומך, אתה מביא לי את השלישי, זה יותר מדי. אז מה הוא עשה טוב? מה הוא עשה טוב? לא, הרוב לא טוב. הרוב לא טוב? לא, הרוב לא טוב, אני חייב להגיד לך. כדי כך? מה לעשות, תראה, קורה, קורה.
הוא הביא את ליברמן עם התקציב? זה הכי גרוע, ליברמן בתור. למה זה גרוע? הייתי נותן לו... יש תקציב, יש תקציב. אולי הייתי נותן לו שר הכינוכים, אולי, אם הוא רוצה. אבל רגע, שנייה, אח שלי, יש תקציב. לא, זה לא משנה, לא. ליברמן לא מתאים לו להיות שר האוצר, הוא רוצה שיהיה במשהו שהוא, קודם כל באופוזיציה, אבל אם אתה כבר בקואליציה, תעשה משהו אפקטיבי. אמרתי, שר הכינוכים, שר הכיבוד הקל. חביבי, נסו למרוקו לעשות שלום. נסו למרוקו עכשיו לסגור הסכמים, אתה יודע את זה? לא, אני לא... למה אתה מאמין לכל דבר שאתה שומע? מה זה? יר לפידה במרוקו. לא, אני לא יודע, זה נראה לי שם גרין סקרין, זה לא נראה לי אירופה, אני מצטער. אתה מגזים עכשיו, הוא היה במרוקו עם שמעון. שמעון בוסקי לך, אח שלי, הוא שר שם במרוקאית. קודם כל, שמעון, אני שמעתי, יש לו צו עיכוב יציאה מהארץ, אז אני לא בטוח שהוא... פתחו לו לכמה דקות. אני לא בטוח, אני חושב שאתה קצת טועה במינוח ובסגנון של כל הדבר הזה, כי יש שם... לא יודע, יש איזה תיאוריה קונספירציה לגבי הטיסה הזאת למרוקו, אני צר לי, אני... הכל חרת? לא מאמין, סרגי. הכל חרת, סרגי? תשמע, עושה... אתה לא טוב, אז בוא נה, זה לא שש, זה לא שש, זה אפס. מה זה, סליחה? זה לא שש, זה אפס. מה אפס? אמרת שש, זה צריך לתת להם אפס. לא, עוד פעם, לא הכל גרוע, זה שלא הכל גרוע לא אומר שהכל טוב, אבל... אמצע. אז זה אמצע לכיוון השש עוד פעם, ואמרתי לך... בוא נקווה. בפור שיר, המשך, המשך, המשך. הבנתי מה שאמרת, אז אני יכול להעביר את זה הלאה? אני... אתה רוצה להעביר את זה הלאה? כאילו, שסרגי אמר שש, אני יכול להגיד? אם סרגי אמר שש, אתה יכול להגיד סרגי אמר שש, באהבה גדולה. אם התקשרו, אתה מאשר לי את זה. אני... האמת, אני רוצה לאשר עוד עונה לקיץ על החוף. תודה, סרגי אהובי. תעצור רגע, תעצור, מה אתה רץ? לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? אני מודד מנשה, כן. תזכיר את שמך, מה שמך? אירון, אחי, אני מודד מנשה. רואי, מה שמך? אירון. כן, אירון. אירון, אין לי טעות רמת בעיקרון. אין לך את זה. תגיד לי, אתה יכול לתת לי ציון בין 1-10 לממשלת בנט לפיד? תשמע, בגדול אני אגיד לך את האמת... ציון, מה הבעיה? מספר וזהו. עצם העובדה שעשינו שינוי מביבי, כבר אני יכול לתת את זה. תן לי מספר, 10? עצם שעשינו שינוי ב-12 שנה האחרונה. אבל עכשיו, מה קורה עם כל מה שקורה? מה שקורה עכשיו, לדעתי... הקורונה והשריפות וזה, מה תגיד? אני חושב ששש. אני חושב ששש. שש? כי המצב לא מתנהר נכון. עצם העובדה שיש שינוי זה כבר דבר טוב, אבל השינוי לא קורה בצורה הכי טובה שאפשר. אפשר לקחת את זה יותר קדימה ויותר לשפר את זה. אבל שש זה כאילו מספיק. לא, תמיד אפשר יותר, אבל כרגע במצב הנוכחי... שש. המצב לא מזהיר, שינוי לא כזה... לא מזהיר, צריך שינוי במדינה. מה בכל זאת יכול להגיד שנהיה פה טוב, מה השתפר, מה קרה, מה השינוי החיובי? שינוי גם יכול להיות גם שלילי. זה נשאר את ביבי, זה הדבר היחידי. ביבי כבר נגמר, הלאה, בואו נתקדם. אני חושב שעצם העובדה ש... האמת שאני לא יודע להגיד. אמרת המון דברים טובים, תגיד לי, מה הדברים רעים? הדברים הרעים, תמיד קשה להצביע הדברים הרעים, ואני חושב שזה יותר נובע מכיוון ש... בעצם יש ממשלת אחדות, אבל עדיין יש גזענות כלפי אנשים ששונים מאיתנו, אז... יודע, אז מה, אתה רק חודשיים, מה אתה רוצה שיעשה כבר, יפתור את כל הבעיות בחודשיים? אז מה אתה מצפה שבסוף יהיה? לא, אתה יודע שיש בוסטר שלישי? שמעת על הבוסטר? מה זה הבוסטר השלישי? שמי שעכשיו מחדש לו את החיסון בבוסטר שלישי. כן, אבל בסוף ידענו שהתוקף שהחיסון הוא בעצם... מה זה, עכשיו זה עוזר, אתה יודע, באיזה יציאה שהוא המציא שלו, יש הבוסטר, זה רק הראשונים בארץ אנחנו עושים את זה. אני יודע שזה יוצא ניסיון. רק על הבוסטר, רק על הבוסטר אתה לא עשר. אבל כבר בחיסון הראשון והשני ראינו שהבוסטר הזה היה טוב. הבוסטר, בוא נגיד בוסטר ראשון שני, הבנו שהוא כל כך... זה לא סיבה להתלהב. לא סיבה להתלהב, אפשר להיות יותר רגועים. אז אני יכול להעביר את זה על השש, שיתת לו שש. נתנו שש, אם יתקשרו אתה מאשר לי את זה. אם יתקשרו אני מאשר את זה. תגיד, אתה יכול להוריד על המעברון תוצאות? מעברון תוצאות? תגיד, עכשיו נעבור למעברון תוצאות. ונעבור למעברון תוצאות. עשית איזה יפה, מרגש כזה, נגעת בקבל לבוא, אתה יודע, צדיק. מעברון תוצאות כבר חוזרים, תוצאות המשוקללות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20, אנחנו משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם המתווכים, לא עם הפרשנים, והעם דיבר ואמר דברים ברורים, למה אתם מסתבכים? היינו בתל אביב רבותיי, לא בירושלים, לא בבאר שבע, לא בבת... היינו בתל אביב נחלת בנימין, מה שנקרא, עם כל המגניבים פה. ושאלנו אותם ציון לממשלת שינוי החדשה של בנט דפיד, ציון בין 1-10, תפרגנו, עוד עזרנו למפרגן, כי יש מה לפרגן. איזה ציון נתנו כולם ביחד בממוצע הכללי רבותיי, במשוקלל? ממשלת בנט לפיד מקבלת כאן בתל אביב נחלת בנימין רק 5. לא, מספיק בקושי. לא הלכנו לירושלים. 5 פה בתל אביב לבנט, כי המצב, הם אומרים, לא מספיק טוב, אפילו קצת לא טוב, אפילו קצת מאוד לא טוב, והחבר'ה בתל אביב כרגע עדיין לא מרוצים, למרות השינוי, שינוי כרגע לטובה לא רואים כל כך גדול, אבל מקווים שיהיה בעזרת השם.
חמש כאן בתל אביב, לבנט לפיד, אולי מחר נהיה מקום חדש, שאלות חדשות, משאל עם חדש, והדברים ישתנו, בינתיים, שאו שלום, להתראות, ביי ביי.